נתחיל בישיבה. איזה ישיבה שנוח לכם, יכול להיות ככה, בישיבה איזי פוס, סוכסנה. אפשר ישיבה סינית, אפשר ישיבה על הברכיים, ככה. תראו מה הכי נוח לכם היום, אולי לעשות משהו אחר ממה שאתם עושים בדרך כלל. גם אם אתם בדרך כלל יושבים ככה, בישיבה נוחה, אולי להחליף רגליים, זה ממש טוב, כל הזמן לעשות דברים אחרים, טוב למוח גם לשרירים. אז אחרי שבחרתם ישיבה, לסגור עיניים. לחבר את הנשימה שלכם עם המוח והגוף שלכם. תראו שהגב שלכם ארוך, חזה פתוח, כתפיים אחורה. וגם תראו שאתם מותחים את החזה קדימה, שאתם לא מקהלים את הגב תחתון, לא להיכנס לבאק בנד, עדיין הגב ארוך, קצת לפתוח, להרגיש את הלב פתוח. החשיבות שלכם הולכים למקומות אחרים, או אם אפשר רק לחשוב על הנשימה ועל הגוף שלכם, מה אתם מרגישים בישיבה שלכם, כל הסנסיישנס שעולה. נתחיל עם נשימה יותר אקטיבי, נבוא קדימה, חזה בין הידיים, כל הדרך, נסתכל למעלה, לפתוח את האזור הגרון, שאיפה. ללחוץ בברכיים, להעביר את הגב אחורה, לעשות גב עגול, נשיפה. סנטר לחזה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד כמה פעמים בקצב שלכם. תנסו רק לנשום מהאף, זה ממש טוב לסינוסים. גם שאנחנו לא מודעים לזה, יכול להיות שאנחנו נושמים מהפה מדי פעם. וזה יותר טוב לנשום מהאף. יש יותר סינון. זה עושה את האוויר יותר חם, להיכנס לריאות. אז זה יותר טוב לנשום מהאף. בעוד אומרים לנשום מהאף, לאכול מהפה. עוד פעם אחד. נחזור למרכז. נכניס פה סיבובים של העמוד שדרה. אותו תנועה של לפתוח ולסגור, אבל עכשיו בסיבוב של העמוד שדרה, להרגיש את העמוד שדרה כמו מים. יש יותר מים מכל דבר אחר בגוף שלנו וגם בעולם. אז צריכים לחבר לזה יותר. אנחנו יותר מדי סטיף, אנחנו עבה כזה. קשה לנו לזוז עם הזמן שאנחנו לא מזיזים את הגוף. אז כל הזמן נחזור למקום הזה של המים, מרגיש נוזלי בגוף שלנו. ולכיוון שני. אולי יוצא לכם קנקים. מקווה. Thank you.
נחזור למרכז ונעלה על הברכיים. כמו שאנחנו אוהבים, נחמם את המפרק של הקרסול פה. וכף הרגל, ניכנס עמוק שם. אפשר לסגור עיניים. באמת להרגיש את התנוחה בכף הרגל שלכם, כפות הרגליים. זה בטח לא כזה נוח, אבל זה בסדר. זה משהו שחייבים לעשות, לעבוד על הבריאות של הרגליים שלנו. ביוגה בדרך כלל למצוא את המקום הנוח באי נוכחות, שאפשר לקחת את זה גם לחיים שלנו הרגילים, מחוץ ליוגה. שאיפה לעלות עם הידיים למעלה. ניקח את מרפק ימין עם יד שמאל, ניכנס פה לסייד בנד כזה, קצת ניכנס לכתף הימני. וקצת לא לחשוב על הרגל. שאיפה למרכז, נשיפה צד שני. שאיפה למרכז, לאט לאט לרדת. ונעשה את ההפוך, ברכיים ביחד, רגליים ביחד, כפות הרגליים. נלך אחורה על האצבעות שלנו ונעלה עם הברכיים למעלה. יותר מדי, אפשר כל הזמן לצאת ולעבוד עם המשקל שלכם, למצוא את המקום הטוב שלכם, אבל עדיין להיכנס לתנוחה, להבין את ההבדל בין כאב ותנוחה עמוקה שאולי לא מרגיש הכי נוח. יש הבדל. לבוא קדימה לאט לאט וניכנס לעמידת שש, ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן. נתחיל סיבובים על הידיים, נשים משקל על המפרק של הידיים, זה ממש טוב לעבוד על זה. בדרך כלל אנחנו כל הזמן על הרגליים שלנו, זה טוב מדי פעם להחליף את המשקל לידיים, לחזק את המפרקים שלנו ואת הכוח בידיים גם. גם זה לחבר עם הנשימה שלכם. ולכיוון שני. ניקח את האצבעות ונהפוך את הידיים אחורה, שהאצבעות עכשיו בכיוון לרגליים. ואפשר להישאר פה למעלה בעמידת שש ככה, או אפשר ללכת לכיוון העקבים, להיכנס עוד קצת עמוק תוך התנוחה. תוודאו שהאצבעות בכיוון אליכם כמה שאפשר ולא לצדדים. לנשום. אנחנו נכנסים ממש עמוק תוך המפרק, בתנוחה הזאת. אז אם צריכים קצת תנועה פה, לבוא קדימה ואחורה, זה גם בסדר. ולאט לאט לצאת, נחזור לעמידת שש רגילה. ונעלה על הרגליים שלנו. לפני שניכנס לברכות השמש, נעשה כמה סיבובים של הראש, נשתחרר בצוואר. תנסו באמת להרגיש את זה בכל צד של הצוואר, כל סנטימטר. איזה כיף זה לגלגל את הצוואר, להשתחרר מהאזור הזה. ולכיוון שני.
נתחיל את הברכות השמש שלנו. בון לבון, קצה של המזרון. תוודאו שאתם לא נועלים את הברכיים פה אחורה, כי מה זה עושה? זה מביא את הגוף העליון יותר קדימה. למצוא את האיזון פה בין הרגליים אחורה, חזה קדימה, ואז הראש גם עובר גם קדימה, וזה משחק עם הפוסטר שלכם. אז קצת לכופף בברכיים, מייקרו-בנד, לוודא שכל המשקל הגוף שלכם באמצע הגוף. שאיפה לעלות עם הידיים, אצבעות יחד, להסתכל לאצבעות, להרגיש את התנוחה הזאת מהרגליים עד האצבעות בידיים. נטו אורך פה, כל הגוף. נשיפה לרצפה. ראש לברכיים, המשקל פה באצבעות, לא בעקבים. כשאתם עושים את זה, תראו שהאגן גם יותר קדימה ומעל העקבים שלכם. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. חצי forward fold, חצי אוטנאסנה. אם הגב לא ארוך, כשהידיים עדיין על הרצפה, אז להביא לירכיים. זה הווריאציה שלכם אם צריכים, וגם כל הזמן אפשר לכופף עוד עם הברכיים אם צריכים. נרד עם ידיים לרצפה, להחזיק את הנשימה, לבוא אחורה לפלנק, ונרד את צ'טורנגה בנשיפה, תחליטו אם אתם רוצים עם ברכיים על הרצפה או באוויר. להסתכל קדימה, להעביר את הגוף קדימה, נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה לעלות, up down, הרגליים מעל הרצפה, נסתכל למעלה, כתפיים רחוק מהאוזניים. נשיפה אחורה לכלב מביט מטה. זה הכלב מביט מטה הראשונה שלנו היום, אז לסדר את עצמכם, אולי לשחק שנייה בתנוחה, נזיז את האגן שלכם, לכופף בברכיים. זה לא תנוחה קלה, אבל זו תנוחה מדהימה. עמוד שדרה הכי ארוכה בתנוחה הזאת מכל התנוחות. אם אתם מרגישים שהגב עגול, בשבילכם לכופף בברכיים, לרחוץ בידיים להעביר המשקל אחורה, שהגב יהיה ארוך. זה מה שחשוב בתנוחה הזאת, לא הרגליים. יפה, נסתכל קדימה. ללכת בון לבון, לקצה של המזרון שוב. שאיפה חצי דרך גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה. סמסטיטי היא לנוח. יפה, נעשה עוד כמה סיבובים כאלה. שאיפה לעלות. נשיפה על הרצפה. שאיפה חצי דרך. לרדת עם הידיים, נעשה נשימה לבוא אחורה לפלנק. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה, up dog. נשיפה, down dog. יפה, נחזיק לחמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה. אתם יכולים ללכת או לקפוץ. בון לבון. קצה של המזרון, שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות, נשיפה, סמסטיטי היא לנוח, שאיפה לעלות, נשיפה לרצפה, שאיפה חצי דרך, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog. חמש נשימות, לסדר את עצמכם, להעביר את המשקל אחורה לרגליים, לא להשאיר בידיים. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. נסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ. שאיפה גב ארוך, נסתכל קדימה. נשיפה ראש לברכיים, שאיפה לעלות. נשיפה ידיים עליהם. שאיפה לעלות. נשיפה לרצפה. שאיפה חצי דרך גב ארוך.
ידיים על הרצפה, אחורה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up down, נשיפה down down, 5 נשימות, 1, 2, 3, 4, 5. להסתכל קדימה, ללכת אותו לקפוץ. בון לבון, שאיפה גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה ללב. סיבוב אחרון של ברכות השמש A. שאיפה ידיים למעלה. נשיפה ידיים לרצפה. Forward fold. שאיפה חצי דרך. נחזיק את הנשימה אחורה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up down, נשיפה down down, 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. נסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ. שאיפה חצי דרך גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות. נשיפה סמסטיטיים. יפה, נעשה שני סיבובים של ברכות השמש B. שאיפה נעלה לצ'ייר פוז. זה אומר שהידיים עולים והאגן יורד. לוודא שפה שהגב ארוך, לא לקהל ולהתכבץ. ארוך פה, כיוון למעלה. לוודא שאתם יכולים לראות את האצבעות ברגליים, ואתם הולכים אחורה עם האגן, לא פשוט למטה. יפה. שאיפה להסתכל על האצבעות. נשיפה לרצפה, forward fold. שאיפה חצי דרך גב ארוך. מחזיק את הנשימה, אחורה לפלאנק. נשיפה צ'טורנגה. שאיפה, up down, נשיפה, down down. יפה, מפה נרים את רגל ימין לשמיים ולהביא בין הידיים. להכין את הבסיס שלכם, להוריד את העקב האחורי, לוודא שהברך מעל העקב, רגל ימין מקדימה, ושאנחנו עולים הרגליים לא זזות, רק הגוף עליון. שאיפה. ווריור אחד. לוודא שהאגן שלכם קדימה ולא לצד שמאל. ואתם גם פה, גב ארוך, להביא את האגן קצת יותר קדימה, לעשות פלביק טילט, לשמור על הגב התחתון. יפה, שאיפה להסתכל למעלה. להביא את הידיים לרצפה, אחור לפלאק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה, up down, נשיפה. דאם דאג, ונעשה צד שני. להרים את רגל שמאל לשמיים, ובין הידיים. להכין את הבסיס שלכם להרגיש יציבים, שאיפה לעלות. לוודא שהברך מעל העקב והאגן קדימה. לרדת עם הידיים, נחזיק את הנשימה אחורה לפלנק, נשיפה, צ'טורנגה, שאיפה, up down, נשיפה. דאון דאון, 5 נשימות. 1. ננשום עמוק. 2. 3. 4. 5. נסתכל קדימה, ללכת או לקפוץ. שאיפה, גב ארוך. נשיפה ראש לברכיים. שאיפה לעלות into Utkatasana, תנוחת הכיסא. נשיפה, סמסטיטי. עוד פעם אחד, לעשות את זה כמה טוב שאפשר, להיכנס עמוק תוך כל תנוחה. שאיפה, תנוחת הכיסא. נשיפה, forward fold, ראש לברכיים. שאיפה, גב ארוך. מחזיק את הנשימה, אחורה לפלנק. נשיפה צ'טורנגה, מרפקים קרוב לגוף.
שאיפה לעלות up dog, נשיפה down dog, יפה, נרים את רגל ימין, ונביא בין הידיים, קח עם את הבסיס, מרגיש יציב, שאיפה לעלות, להחזיק את הנשימה, לבוא אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog, רגל שמאל, נרים לשמיים ובין הידיים, להכין את הבסיס, שאיפה לעלות, להחזיק את הנשימה, ידיים לרצפה, אחורה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה לעלות, up dog, נשיפה, down dog, 5 נשימות האחרונות בכלב מביט מטה, לעשות את זה כמה עמוק שאפשר, לנשום עמוק מהאף, מרגיש את הבטן עולה לצלעות. 1 2 3 4 5 נסתכל קדימה, ללכת לא לקחוץ, בון לבון, שאיפה, נסתכל קדימה גם ארוך, חצי אוטנאסנה, ראש לברכיים, נשיפה, אוטנאסנה, שאיפה לעלות את תנוחת הכיסא, נשיפה, סמסטיטי היא לנוח, יפה, לקחת שנייה, לפתוח את הגוף, ידיים, לסגור עיניים ולהרגיש את האנרגיה שרץ בגוף שלכם. את החימום בגוף שלכם, את הכוח בגוף שלכם. לראות מה אתם מרגישים עכשיו ברגע הזה. לראות אם אתם יכולים לנשום כל כך עמוק שזה מוריד את הדופק לאט לאט. ונסגור את הרגליים 5 סנטימטר. ידיים למעלה, שאיפה. נשיפה נרד לרצפה, אוטנאסנה. ונביא את ה-P-Sign Fingers, Index ו-Middle. בין הבוען הגדול והאצבע השני, שאיפה להסתכל קדימה גב ארוך כמו בברכות השמש, נשיפה נרד למטה ראש לברכיים ומרפקים לצדדים, נשתמש בנשימה שלכם כדי להיכנס עמוק יותר תוך התנוחה, זה אומר שאיפה גב ארוך יותר, יותר ישר, וכל נשיפה עוד סנטימטר לכיוון הרגליים. 5 נשימות. 1 2 3 4 5 שאיפה לסגל קדימה, להוריד את הידיים. נשיפה להוריד את הידיים מתחת לכף הרגל, שהאצבעות הרגליים נוגעים במפרק בידיים. אם צריכים לכופף את הברכיים כמה שאפשר באמת לעשות את זה, אז לעשות את זה. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. נשיפה, ליפול למטה עם הראש, ונעביר את המשקל תוך האצבעות ברגליים, לעשות עיסוי לידיים שלכם. 1 2 3 4 5 שאיפה להסתכל קדימה, להוריד את הידיים, נשיפה עבור אחורה לפלנק ונעשה ויניאסה, שאיפה להסתכל קדימה, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog, להרים את רגל ימין לשמיים ובין הידיים, שאיפה לעלות עם כל הגוף, לעשות ווין מיל עם הידיים, ולהסתובב עם כל הגוף לכיוון הרגל הימני. אני הסתובבתי קדימה, שתראו אותי. עכשיו אתם תראו שהרגל הימין קדימה,
והרגל השמאלי החוצה. תוודאו פה שיש קו ישר מהעקב הימין לאמצע כף הרגל השמאלי. זה ה-alignment של התנוחה. ניכנס לטריקונאסנה, תנוחת המשולש. שאיפה לעלות עם הידיים לקו הכתפיים. נשיפה נוריד את האגן שלנו כל הדרך לצד שמאל, לרגל האחורי, לפני שנוריד את הידיים. כמה שאפשר, עוד קצת עם האגן, זה נטו האגן. עוד קצת, ואז לרדת לרצפה. אפשר להשתמש במשהו פה, כמו בלוק, או ספר גדול, או כיסא גם, אם זה יותר מדי להגיע לרצפה. או אפשר גם לרפק על הברך. אם אתם על הרצפה, לקחת את הבון עם האצבעות שלכם, או אתם יכולים לשים את היד על השוק וללחוץ פה, לא לשים משקל על הרגל. יפה. עם מה שבחרתם, עם הידיים, היד שמאלי למעלה לשמיים, בקו ישר עם היד הימני. יפה. וגם פה אנחנו רוצים להביא את האגן אחורה, וחזה אחורה, כאילו אנחנו על קיר מאחורה. כל הגוף ישר. יפה, נסתכל על היד השמאלי, 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לעלות עם הידיים, להחליף רגליים, עכשיו רגל שמאל קדימה ורגל ימין החוצה. שאיפה לעלות עם הידיים לקו הכתפיים. נשיפה נוריד את האגן כל הדרך לצד ימין. כל הדרך, עוד קצת, עוד קצת, ואז נוריד את הידיים. שוב אתם יכולים להשתמש עם אביזרים או לגעת ברגל שלכם. יד ימין לשמיים, בקו אחד עם יד שמאל, חזה אחורה, אגן קדימה קצת. להרגיש את הקו הזאת בגוף שלכם, כאילו אתם נוחים על קיר מאחורה. נסתכל על היד הימין, 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לעלות. להחליף רגליים שוב וניכנס לטוויסטד טריקונאסנה, טוויסטד טריאנגל. נבוא עם כל הגוף העליון לרגל הימין ונביא את יד שמאל לרצפה עכשיו. ניכנס למשולש בביטול. למשהו יותר קל אפשר להביא את היד שמאל מבפנים לרגל ימין, או לאתגר אפשר להביא את יד שמאל מבחוץ לרגל ימין. שוב אפשר להשתמש באביזרים. יד ימין לשמיים, נסתכל על יד ימין. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לעלות. להחליף רגליים, נעשה אותו דבר בצד שני. כל הגוף עליון לרגל שמאל. יד ימין לרצפה, או מבפנים, או מבחוץ לאתגר. יד שמאל לשמיים, מסתכל על יד שמאל. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לעלות, כל הדרך, להחליף רגליים, ונביא את רגל שמאל קצת יותר אחורה. שהברך הימני יהיה מעל העקב הימין. אם צריכים לשחק עם הרגל האחורי, למצוא את המקום שלכם, זה מה שתעשו. לוודא שהברך לא עובר את העקב, זה מה שהכי חשוב. יפה. שאיפה לעלות עם הידיים לקו הכתפיים. נשיפה נוריד את יד ימין לרצפה מחוץ לרגל ימין, ונניח את החזה והבטן על הירך הימין. יפה. לא כזה נשען עליו, אבל זה פה, וזה עוזר לנו בתנוחה. יפה. יד שמאל לשמיים, נסתכל על יד שמאל, ניכנס לסייד אנגל.
אחד. שתיים. לעוד אתגר פה אתם יכולים להעביר את היד מעל הראש בקו ישר עם הגוף. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה לעלות. נשיפה להחליף רגליים. שאיפה לעלות עם הידיים שוב, למצוא את האורך שלכם. נשיפה נרד לצד שני. יד שמאל מחוץ לרגל שמאל. חזה ובטן בצד על הירך. תנסו לא להיות עם החזה בכיוון הרצפה, זה אמור להיות כיוון החוצה ולמעלה. יד ימין למעלה, להסתכל על היד. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה לעלות. אתם יודעים מה עושים עכשיו, להחליף רגליים, להיכנס ל-twisted side angle, פיתול. אז לבוא עם כל הגוף לרגל הימני, יד שמאל לרצפה, אפשר מבפנים או מבחוץ. שאיפה יד ימין למעלה. ונתחיל. אחד. שתיים. שלוש. ארבע, חמש, שאיפה לעלות, last time, צד שני, גוף עליון לרגל שמאל, שאיפה גב ארוך, נשיפה נרד עם יד ימין לרצפה, או מבחוץ או מבפנים, מבחוץ לעוד אתגר, מבפנים קצת יותר קל. תסתכל על יד שמאל, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. נוריד שני ידיים לרצפה ונעבור אחורה לפלנק. נעשה ויניאסה פה, נשיפה צ'טורנגה. שאיפה, up down, נשיפה, down down, וללכת או לקפוץ קדימה. שאיפה לעלות, נשיפה לנוח. יפה. נעשה את תנוחה יציבות, ללחוץ ברגל שמאל ברצפה ונרים את רגל ימין. אפשר לקחת ברך או בוען עם האצבעות שלכם. תוודאו שהברך בכיוון למעלה ולא לצד. יפה. ממה שבחרתם, יד שמאל יכול להיות על האגן או בצד, מה שמרגיש יותר טוב לכם, לעבוד על היציבות שלכם. להסתכל במשהו אחד על הרצפה או על הקיר שעוזר לכם עם היציבות, קוראים לזה דרישטי. יפה, מפה אפשר להישאר עם רגל מכופפת, או אפשר להתיישר. חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. ואני כופף קצת עם הרגל, וניקח את הרגל עם יד שמאל עכשיו, ונביא את יד ימין לאגן. שוב אפשר להישאר ככה, או אפשר להתיישר, מה שאתם בוחרים, להסתכל לצד ימין אחורה. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. להסתכל קדימה, לאט לאט להוריד את הרגל ולהחליף צד. ללחוץ ברגל ימין, להרים את רגל שמאל, נחבק את הברך, אפשר להישאר ככה אם להחזיק את הברך, או לקחת את הבוען. מפה אפשר להישאר עם ברך מכופפת, או קצת להתיישר, או מלא להתיישר, למצוא את המקום שלכם שאתם יכולים להחזיק את זה חמש נשימות. אחד. שתיים. עדיין יש אורך פה. שלוש. ארבע. חמש. נכופף קצת את הרגל, נחליף ידיים. יד ימין מחוץ לכף הרגל שמאל. יד שמאל על האגן.
ולאט לאט להתיישר או להישאר מכופפים, ולאט לאט להסתכל אחורה לצד שמאל, להיכנס לפיתול פה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לחזור למרכז ולאט לאט להוריד את הרגל. יפה. נביא שני רגליים ביחד, בון לבון, ברך לברך, ירך לירך. נלחוץ הכל ביחד, ניכנס לתנוחת הכיסא עם פיתולים. שאיפה לעלות עם הידיים, לרדת עם האגן. נסתכל על אצבעות, חמש נשימות. אחד. שתיים. נרדת עוד קצת. שלוש. ארבע. חמש. נביא את הידיים ללב, לנמסטה. וניכנס לפיתול לצד ימין. מרפק שמאל לברך ימין. ונסתכל על המרפק הימין בשמיים. לרדת עוד קצת עם האגן. ותנוחת הכיסא בפיתול. אחד. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לחזור למרכז, גב ארוך, ידיים למעלה, נשיפה ידיים ללב, וניכנס לצד שני. מרפק ימין, לברך שמאל, להסתכל על מרפק השמאלי בשמיים, לרדת עוד קצת באגן, ותראו שהברכיים שלכם עדיין ביחד ולא משפשפים קדימה ואחורה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לרדת עם ידיים לרצפה, שאיפה להסתכל קדימה גב ארוך, נשיפה. לרדת לתנוחת ה-forward fold ונלך אחורה לבינייסה לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה up dog, נשיפה down dog, ונלך לקפוץ לישיבה. איזה כיף. נתחיל עם דנדסנה, רגליים קדימה ארוך, רגליים בפלקס חזק אל לחם, ואנחנו רוצים למצוא את ה-90 מעלות האלה עם הגוף. אם צריכים לשבת על בלוק או ספר שהאגן יעזור לנו לבוא יותר קדימה, אפשר לעשות את זה, זה יכול לעזור ממש. אם אתם בסדר, אז להביא את הידיים לצידי האגן ונעלה עם הידיים, עם עזרה הידיים, למצוא עוד אורך בעמוד שדרה, חזה פתוח. הכל עובד פה חוץ מהראש, הראש נוטרלי. אם אתם לא עובדים איפשהו, אז להתחיל לעבוד. רגליים בפלקס חזק, גב ארוך, עובדים בידיים ובכתפיים, חמש נשימות. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה, נביא את רגל ימין אלינו ונכופף אותה לצד, כף הרגל הימין נוגע בירך השמאלי, ניכנס לג'אנוס ירססנה, תנוחת ראש לברך, פלקס ברגל השמאלי, שאיפה לעלות עם הידיים, גב ארוך, מקום בין כל החוליות, נשיפה לרדת, ראש לברך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות, נשיפה לרדת מהידיים, ונפתח את הגוף העליון שלנו, להסתכל אל הברך הימני עכשיו, וגם האגן. שאיפה לעלות עם הידיים לקו הכתפיים, נשיפה נרד לרצפה עם יד שמאל, נתחיל להיכנס לטוויסטד ג'אנוסירססנה, פיתול
בתנוחת הראש לברך. הכיוון פה זה יד ימין לרגל, אם אנחנו לא מגיעים אז להישאר פה, אבל לא לבוא עם החזה לרצפה, חזה לכיוון השמיים, תסתכל למעלה גם, מעבר ליד הימין. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות, נשיפה לחזור למרכז, ולהחליף רגליים, רגל שמאל מכופפת ולמטה, אני אחליף צדדים שאתם יכולים לראות, וכף הרגל שמאל באמצע לירך ימין. פלקס ברגל ימין, שאיפה לעלות עם הידיים, נשיפה לרדת ראש לברך, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות, נשיפה לרדת עם הידיים ונסתובב לרגל השמאלי, גם עם האגן, גם עם הגוף העליון. שאיפה לעלות עם הידיים לקו הכתפיים, נשיפה נתחיל לרדת יד ימין לרצפה, הולכת על הרגל הימין, ואז יד שמאל באה מעבר, ואולי תופסת את הרגל, אולי לא, חזה לכיוון השמיים וגם מסתכל מעבר ליד שמאל. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות. נעשה עוד תנוחה אחרונה בישיבה. נביא את רגל ימין אלינו ונכופף. ואפשר לעשות רווח קטן, לא צריכים להיות צמודים. רגל שמאל בפלקס, שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה נבוא קדימה, אבל לא עד הרגל. ונעשה סיבוב עם היד הימין מאחורי הברך. ואולי נתפוס יד שמאל גם שם. לעשות ביינד, לחבר את הידיים מסביב לברך. יפה. אם הם לא מחברים, אפשר רק את הכיוון, אפשר גם לא לחבר, פשוט לנסות. אם אנחנו כן חיברנו, פלקס עדיין ברגל שמאל, להסתכל קדימה גב ארוך, שאיפה. נשיפה נוריד את הראש לברך. אחד. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות, נסתכל קדימה. נשיפה, נסתכל אחורה מעבר לכתף שמאלי. ניכנס לפיתול פה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שאיפה לעלות עם הידיים למעלה וניכנס לפיתול לצד שני, יד שמאל הולך מעבר לברך ימין ואולי היד נשאר למעלה פתוח, או אולי להחזיק את הרגל, או אם מישהו רוצה עוד אתגר אז גם לעשות ביינד פה מסביב לברך. שלוש אופציות. אני אעשה עם היד פתוח, פלקס ברגל שמאל, ונסתכל אחורה, ניכנס לפיתול עמוק פה. אחד, ארבע, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לעבור קדימה, נחליף רגליים, שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה להחליף רגליים, להביא את הברך שמאל ללחם. לוודא שיש אולי קצת מקום בין הרגל והירך, שהם לא צמודים. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה לעבור כיוון קדימה, אבל לא לרדת על הרצפה, ואז לעבור מאחורי הגב ולחבר ידיים. יפה, שאיפה להסתכל קדימה. נשיפה ראש לברך. אחד,
2, 3, 4, 5. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. נשיפה, נסתכל אחורה מעבר לכתף ימין. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה לעלות עם הידיים. נשיפה, נסתובב לצד שני. יד ימין מעבר לברך שמאל. שוב, אפשר להישאר עם היד פתוח, פשוט ללחוץ עם המרפק על הברך. אפשר להחזיק את העקב, או אפשר לעשות ביינד ככה. מה שאתם רוצים. 5 נשימות, נסתכל אחורה לצד שמאל. 1, 2, 3, 4, 5. שאיפה להסתכל קדימה, גב ארוך. נשיפה, נביא את הידיים לרצפה. נקפוץ אחורה לוינייסה. שאיפה לפלנק. נשיפה, צ'טורנגה. שאיפה, אפ דאון. נשיפה, דאון דאון. תסתכל קדימה. ללכת או לקפוץ לישיבה ונגיע לגב. יפה. אנחנו על הרגליים, ברכיים מכופפות, ניכנס לגשר קטן, ידיים בצדי האגן, לוודא שהרגליים ישרות ומקבילות ולא עם הרגליים פתוחות או יותר מדי סגורות. ראש רגוע. שאיפה לעלות עם האגן כמה שאפשר, בלי להרגיש כאב בגב תחתון, אז למצוא את המקום שלכם. אם אתם יכולים, אם יש לכם עוד מקום ורצון, להביא את הידיים מתחת ולחבר, ואולי לעלות עוד קצת על הכתפיים. 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. לאט לאט לרדת. ניכנס לעמידת נר, עמידת כתפיים. להרים את הרגליים ל-90 מעלות, ולאט לאט לבוא יותר קרוב לראש, עד שאפשר להכניס את הידיים בגב תחתון. יישאר עם הצוואר נוטרלי ובאמצע, לא נסתכל על המסך, אני אדבר. אנחנו לא רוצים לשים עוד עומס על הצוואר פה, בתנוחה הזאת. 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. לאט לאט לרדת חוליה חוליה לרצפה. נשתמש בשרירי הבטן. וניכנס לתנוחה ההפוכה האחרונה, שזה עמידת ראש. אם זה לא בתרגול שלכם, אתם יכולים לעשות גשר קטן או עמידת נר שוב. אם אתם רוצים לשחק או העמידת ראש זה כן בתרגול שלכם, אז אתם יכולים לעשות איתי. אם אתם רוצים לשחק, אתם יכולים לבוא להדקיר, לשים קריות, מה שאתם צריכים, או לעשות גשר או עמידת נר. ואם אנחנו בעמידת ראש איתי, אני אגיד מה שאני עושה, ואתם יכולים לעשות איתי. ניקח את המרפקים, לוודא שאנחנו באורך טוב בין הידיים. לפתוח את הידיים, לחבר, לשים את הראש בין הידיים על הכתר, לא על המצח. ולא לפתוח את המרפקים לעוד קצת. הם צריכים להישאר במקום שהם היו, שאנחנו מחזיקים את המרפקים. לעלות על הרגליים ולהרים את האגן לשמיים כמו בכלב מביט מטה, ונלך עם הרגליים לאט לאט לכיוון הראש עד שאנחנו מרגישים שהאגן מעל הכתפיים. ואתם גם יכולים לעשות את התנוחה הזאת, רק לשחק עם זה שיש משקל על הראש ועל המרפקים. אתם לא צריכים לעלות, אפשר גם לשחק.
אם אנחנו פה, אנחנו נעלה עם רגל אחד לשמיים, ולאט לאט לעלות עם שני הרגליים. אפשר להישאר עם רגליים פתוחים, פתוחות, זה יכול להרגיש יותר קל ליציבות, או רגליים ביחד. 5 נשימות. 1 2 3 4 5 ולאט לאט לרדת. לכל תנוחה שבחרתם ניפגש בתנוחת העובר, child pose. נבוא קדימה, מצח לרצפה, ידיים אפשר להיות קדימה או ליד הרגליים, להחזיק את העקבים שלכם. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, נעשה ויניאסה האחרונה, להסתכל קדימה, שאיפה לעלות לפלנק, נשיפה צ'טורנגה, שאיפה אפ דאב, נשיפה דאון דאב, וללכת או לקפוץ לישיבה. התנוחה האחרונה שלנו, לוטוס פוז. יפה, אפשר לעשות חצי או מלא, כמו שאתם יודעים, אם עשיתם שיעורים איתי לפני. נביא את רגל ימין הכי קרוב אלינו שאפשר לאגן, לשמור על המפרק של הקרסול, כי אם זה באמצע של הירך, אז יש יותר מדי עומס פה על המפרק. אז נביא הכי קרוב לאגן, שאנחנו מרגישים גם הקרסול על הירך. זה החצי, אם רוצים מלא, אז גם לקחת שמאל ולעשות אותו דבר. האנרגיה פה זה בברכיים, לרדת למטה לרצפה בלי לדחוף, בלי לחץ. ידיים על הברכיים ישרות וחזקות, אפשר פתוחות, או אפשר לעשות איזה מודרה שאתם יודעים או לא יודעים. יש גם את הצ'ין מודרה, בוהן ואינדקס ביחד, שזה המודרה של ה-higher consciousness, לחבר ל-supreme power שלכם, מה שזה יהיה, מה שבא לכם. 5 נשימות. 1 2 3 4 5 לאט לאט לרדת, נחליף רגליים, ניקח את רגל שמאל אלינו הכי קרוב לאגן ולהניח ולהישאר בחצי או לעשות מלא, לעשות פלקס ברגליים, לשמור על הברכיים, אנרגיה ברגליים ובירכיים שלכם, להביא את הברכיים לרצפה בלי לדחוף. ידיים על הברכיים, שוב אפשר להחליט מה אתם רוצים לעשות עם האצבעות. חזה פתוח, גב ארוך, 5 נשימות. 1 2 3 4 להחליט איזה צעד היה יותר קל בשבילכם וניכנס לאות פלוטי. ידיים לצידי האגן ואנחנו מרימים את כל הגוף למעלה. אפשר גם לנסות, אפשר גם לא להרים את הגוף ורק ללחוץ בידיים. מה שבא לכם, 10 נשימות, בואו נתחיל. 1 2 3 4 5 שש, שבע, שמונה, תשע, לדחוף, עשר ולרדת. נפתח את הרגליים וניכנס לשבאסנה שלנו. נשכב על הגב, נפתח את הרגליים לרוחב המזרון או עוד קצת יותר. ידיים לצידי האגן כלפי מעלה. להעביר את הכתפיים רחוק מהאוזניים ושוב להניח על הרצפה.
ולהעביר את הסנטר קצת יותר קרוב לחזה, להרגיש את הצוואר או קצת על הרצפה אגב. ולהתחיל רק לנשום ולחשוב על הנשימה שלכם. עשינו תרגול מלא בפיתולים, רציתי לעשות ניקוי גוף. מקווה שזה היה כיף ומרנן. דיטוקס כזה, מלהיות בבית כל הזמן. שהרגשתם את זה, שזה היה כיף, שהזאתם קצת. ועכשיו רק לרפות, מרגיש את הגוף שלכם נמס תוך הרצפה, את הבטן עולה ויורדת. נשאר בשבאסנה כמה זמן שבא לכם. הלוואי שהיה לנו חצי שעה לעשות את זה, זו תנוחה באמת מדהימה. אבל מפה נסתובב לצד ימין עם כל הגוף לשנייה, עוד כמה נשימות על הצד. נשים יד ימין מתחת לראש ככרית, יד שמאל על הלב או על הבטן, איפה שנוח. עוד כמה נשימות פה על הצד, לעשות מקום ללב, להרגיש את הדופק שלכם, את הכוח של הלב שלכם. ובלי לפתוח עיניים, רק להרגיש. ניפגש בישיבה נוחה. לחזור לנשימה הרגילה שלכם. תרגיש את הסירקולציה רץ תוך הגוף שוב למטה. נביא את הידיים ללב. תודה רבה שתרגלתם איתי היום. מקווה שהיה כיף ומרנן, ושאתם מרגישים נקיים מכל הפיתולים, גם מבפנים, גם מבחוץ. תודה רבה. אם יש לכם שאלות, אני פה לכל דבר. נמסטה.